טוב, היינו פה בשאלה של מה קורה בהחלפת הקשר. התחלתי להגיד שיש סיטואציות שבהן, כמו המתנה לקלט, שצריך להוציא את התהליך מה-CPU בשלטת הזדמנות לאחרים. זו האפשרות הסטנדרטית והכי נפוצה. אבל נניח שיש תהליך שהוא לא ממתין לקלט, אבל מצד שני הוא לא מסיים. כן? אז השאלה היא האם להוציא אותו בכוח, כן, להעביר אותו לסוף התור, או לא. כן? אז זה בעצם השאלה שאנחנו נדבר עליה עכשיו. אז באופן כללי התשובה היא שמערכות הפעלה מודרניות, זה באמת מה שהן עושות. זה נקרא preemptive scheduling, זמנון מוסדר בעברית. אז רק לידיעה, למשל, מערכות, נגיד Windows, עד Windows 3.1, זאת אומרת, כבר מדובר לפני המון שנים, לפני 25 שנה כבר, אבל אז המערכות האלה הן לא היו מוסדרות, שזה אומר שבעצם אם תהליך לא עשה טובה והחזיר וסיים, אז היה יכול לתקוע את כל התהליכים האחרים. ביוניקס זה היה מוסדר עוד הרבה שנים לפני זה. אז איך הדבר הזה עובד? באופן כללי יש מין טיימר כזה, במקרה הכי פשוט זה קוצב קבוע, זאת אומרת שכל קוונטת זמן מוגדרת מראש, יש החלפת הקשר. זאת אומרת, אם התהליך עוד לא יצא קודם. כן? עכשיו, הדברים האלה הם יותר מתוחכמים, זה לא רק קוונטה קבועה, למעשה יש כל מיני שיקולים שיכולים לקבוע את הגודל של הקוונטה, זה לאו דווקא קבוע. אוקיי? אבל זה, בוא נגיד שזה בדרך כלל קבוע, אבל אנחנו תכף נדבר על כל מיני אסטרטגיות שונות שהמערכת הפעלה יכולה לעשות, להשתמש בהן בשביל לקבוע את האורך של הקוונטה. טוב, עכשיו, בוא נראה, מה בעצם יתרונות וחסרונות של החלפת הקשר מהירה, בתדירות גבוהה, כן? אז בעצם התשובה כתובה לכם בעצם במידה מסוימת פה. שהחלפת הקשר נושאת תקורה מסוימת. אוקיי? אז אם אני אעשה החלפת הקשר מאוד מאוד דחופה, בתדירות מאוד גבוהה, זה אומר שאני ישלם יחסית הרבה על התקורה של החלפת ההקשר. לעומת זאת, אם אני אעשה החלפת הקשר לאט, מה יהיה המחיר של זה? אני לא יודע למה. בדיוק. מה שאני אפגע באותה רציפות מדומה שאני מדבר. זאת אומרת, תארו לכם שהייתי מקדיש, נגיד, חצי שנייה לכל תהליך, או לכל תהליך, אז הדברים היו את זה, עוצר זה, עוצר ככה. כן? זה היה, נגיד, אם אנחנו מדברים על אנימציה, למשל, אז ממש היינו רואים את זה, שזה לא היה. אז אני רוצה החלפת הקשר מהירה בשביל לשמור על רציפות, שזה יראה רציף. מצד שני, אני לא יכול לעשות את זה יותר מדי מהר, כי אז אני אשקה יותר מדי זמן בתקורה הזאת. כן? אז צריך לקחת בחשבון. אז הנה, בוא נסתכל, למשל, להסתכל על מספרים. נניח שאני עושה החלפת הקשר כל 30 מילי שניות, כן? זה אומר, כל 30 מילי שניות, זה אומר כמה פעמים בשנייה אני עושה החלפת הקשר. עשו חשבון מהיר. מה? שמישהו אמר פה את המספר הנכון. כן, 30, בערך 33 פעמים, נכון? זאת אומרת, אני לא רציתי לשאול אתכם כמה מילי שניות יש בשנייה, כן? זה כמו לשאול כמה זמן נמשכה מלחמת ששת הימים בערך, כן? מילי סקנד זה על פית שנייה, כן? למי שלא יודע. כן? אז נניח מתבצעת החלפת הקשר, זאת אומרת, שנגיד מתבצעות 33 החלפות בשנייה, נגיד, 30 מילי סקנד, ונגיד שלוקח מילי שנייה להחליף הקשר, אז הוא אומר שהתקורה תהיה סדר גודל של 3% מהזמן ריצה, נכון? עכשיו, הזמנים האלה, אלה דרך אגב זמנים די מציאותיים. זאת אומרת, זה די קרוב למציאות, הזמנים האלה. זה יכול כמובן להשתנות אולי בין מערכות הפעלה ובין מחשבים, אבל זה פחות או יותר. עכשיו, איך זה נקבע הדבר הזה? אם אנחנו מדברים על, נגיד, סדר גודל של 30-33 החלפות הקשר בשנייה, אז קודם דיברתי על סרטים, נכון? שאנחנו רואים סרט, כמה פעמים מוחלפת תמונה כל שנייה. אתם יודעים?
20 ומשהו, נכון? אז זה אותם סדרי גודל, כן? זאת אומרת, ככה פחות או יותר קובעים את המספרים האלה. רוצים לראות שהעין לא תבחין בדברים האלה, אבל זה בכל אופן הסדרי גודל. טוב, עכשיו, איך התהליך הזה מוחלף? אני כבר דיברתי על זה קודם, שזה איזשהו תהליך מיוחד של מערכת ההפעלה. ברמת החומרה נוצרת פסיקה כל תקופת זמן, זאת אומרת, תחשבו על זה שיש איזשהו שעון פנימי שם, שכל, נגיד, כל 30 מילי סקנד יוצר פסיקה, שכמו שאמרתי לכם, זה איזשהו ביט כזה ברמה של החומרה שנדלק, ואז התהליך שהמחשב כל הזמן מריץ, אתם זוכרים שיש דבר שנקרא מחזור פקודה, בכל סוף מחזור פקודה הוא בודק האם הביט הזה דלוק, ואם הביט הזה דלוק, אז הוא קורא לאותו רכיב של מערכת הפעלה שמבצע את ההחלפת הקשר. כן, אז זה אותה רוטינה יהודית שכתוב עליה פה. עכשיו, הרוטינה הזאת, הצורה שבה זה עובד, זה שאותה רשימת תהליכים, אתם זוכרים שאמרתי לכם, שמערכת הפעלה מחזיקה רשימה מקושרת של התהליכים הפעילים, אז הרשימה הזאת היא רשימה שהיא ממוינת לפי העדיפות של התהליכים, והתהליך שהוא הכי גבוה ברשימה, הוא תמיד נמצא במקום ידוע מראש בזיכרון, ולכן החלפת ההקשר יכולה להיות מאוד מהירה. אוקיי? זה איזשהו פרט טכני, לא מאוד חשוב, אבל רק שנדע את זה. אז כשמגיע התור של התהליך הזה, סיסטם, מה הוא עושה? הוא זה שאחראי על כל הנושא של החלפות הקשר, אז הוא יכול לעשות כל מיני דברים שקשורים לשינוי העדיפויות של התהליכים. למשל, הרגע הוצאתי תהליך מסוים, אז אני צריך לחשב את ה... כאילו, הוצאתי אותו, יכול להיות שהוצאתי אותו לרשימת הממתינים, אז צריך לתת לו איזושהי עדיפות, יכול להיות שצריך לשנות שם כל מיני דברים, יכול להיות שבגלל שהזמן עבר, אז צריך לשנות עדיפויות. זה תלוי באסטרטגיה שלה, שלפי המערכת הפעלה עובדת. בכל אופן, זה מה שהתהליך הזה עושה, הוא יכול להדכן את העדיפויות. עוד דבר שהוא עושה זה בודק האם הגיע קלט, נכון? הרי אמרנו שיש תהליכים שיצאו מהמעבד כי הם ממתינים לקלט, אבל אולי בינתיים כבר המשתמש כבר הקיש למשל על המקלדת. אז הוא אומר שצריך להוציא את התהליך ההוא מהמתנה, וצריך להכניס אותו לתור של אלה שכבר יכולים להיכנס ל-CPU. נכון? כי הוא קיבל קלט. נגיד אני לחצתי page down עכשיו, התהליך הזה כרגע נמצא בהמתנה. לחצתי page down, אז מערכת ההפעלה כשהיא בודקת שמחכה קלט, כן, לחצתי על page down, ואז היא צריכה לשייך אותו לאיזה תהליך שממתין לקלט זה שייך, ובמקרה כזה, להדכן את הסטטוס שלו שהוא יכול להיכנס עכשיו לביצוע, הוא יכול להיכנס ל-CPU. אני תכף אראה לכם איזה מין תרשים כזה שמסביר את כל המצבים שתהליך יכול לעבור בהם. אז הנה, זה התרשים שאני מדבר עליו. אז תסתכלו מה בעצם קורה. נניח יש לי תהליך חדש. תהליך חדש נכנס לתור שנקרא Ready. מה זה Ready? זה אומר, זה כל התהליכים שעקרונית הם מוכנים לביצוע. הם רק מחכים ל-CPU עכשיו. בסדר? זה ה-Ready. עכשיו, מה זה הקרנט? קרנט זה מי שנמצא כרגע ב-CPU. סליחה, אני אעשה את זה עם הדבר הזה. קרנט זה מי שנמצא כרגע ב-CPU. בסדר? עכשיו, יש רק תהליך אחד כזה, אם אנחנו מדברים על קור יחיד. כן? אז בעצם מערכת ההפעלה מחליטה את מי מרשימת התהליכים שנמצאים בתור פה ב-Ready להעביר לביצוע. כן? זה נקרא dispatching. עכשיו, איזה עוד סיטואציה יכולה להיות? יכולה להיות סיטואציה שבה תהליך שהיה כרגע ב-CPU, הוא למשל ממתין לקלט, יש סיבות נוספות, אבל בואו כרגע נדבר על זה שהוא ממתין לקלט. אם הוא ממתין לקלט, אז הוא נכנס לרשימה אחרת של תהליכים שממתינים, ממתינים לקלט במקרה הזה. אוקיי? אז עד שלא יגיע קלט, הם לא חוזרים לתור הזה. כי הם לא מוכנים, אין להם מה לעשות כרגע עם זמן CPU. הם מחכים לקלט. ואז רק אם הגיע אותו קלט שהמתנו לו, אז אותו תהליך של מערכת הפעלה בעצם משנה את הסטטוס שלהם ל-Ready, ואז הם חוזרים להתחרות על ה-CPU. אוקיי? עכשיו, יכולה להיות, איזו עוד סיטואציה יכולה להיות? בעצם, מה?
שיסתיים התהליך, נכון. אם יסתיים התהליך, אז אני אעבור מקרנט לטרמינטד. נכון? תכף נראה את הקשת הזאת, אבל יכול להיות עוד משהו. שהוא לא סיים והוא לא ממתין לקלט, אבל מערכת ההפעלה מחליטה להוציא אותו מה-CPU. אוקיי, אז איזה קשת זה יהיה? מקרנט לרדי, בדיוק. אז זה בעקבות אינטראפט בעצם, בעקבות פסיקה שעבר הזמן, נגמר לך הקצבת הזמן, מחזירים אותך לתור של הרדי. וכמו שאתה אמרת, גם יש את האפשרות שפשוט אקזיט רגיל, שהתוכנית הסתיימה. בסדר? אז זה מכונת מצבים כזאת שמתארת לנו את התרחישים האפשריים. אנחנו בהמשך הקורס, אנחנו נסבך את התמונה הזאת. בסדר? יהיו עוד מצבים שאנחנו כרגע עוד לא מכירים. בסדר? טוב. דיברתי על זה שמערכת ההפעלה מחזיקה את טבלת התהליכים, נכון? אתם זוכרים שאמרתי שזה מין רשימה מקושרת של מין סטרקצ'ר כאלה, יש, או רקורד, סטרקצ'ר של כל תהליך שבו הסטרקצ'ר הזה מכיל את כל המידע הרלוונטי לתהליך הזה. אוקיי, אז היא מחזיקה את הטבלה הזאת עם רשומה לכל תהליך, שזה, בוא נראה איזה סוגים של מידע זה. מה שאתם רואים פה זה, זה המידע שיש על כל תהליך למערכת ההפעלה, או לפחות חלק מהמידע. אז בוא נראה מה מערכת ההפעלה צריכה לדעת לגבי התהליך הזה. אז היא למשל צריכה לדעת באיזה מצב מאותו תרשים שראיתי לכם בשקף הקודם, באיזה מצב התהליך הזה נמצא כרגע. האם הוא במצב של ready, האם הוא במצב של wait, האם הוא במצב של in process, אוקיי? אז זה השדה הראשון. מה ה-base priority שלו? אתם זוכרים? האם זה normal או high או כל מיני דברים כאלה, נכון? זה העדיפות שלו. זה ה-process number, שזה ה-PID שלו, נכון? של התהליך. עכשיו, הנה, עכשיו, מה זה פה? אתם רואים, הפרוגרם קאונטר, הסטק פוינטר והרגיסטרים, זה אותו מידע שצריך לשמור כשמוציאים תהליך מביצוע. נכון? דיברנו, שעושים החלפת הקשר, אני צריך לשמור את האינפורמציה הזאת בצד, בשביל שברגע שאני ארצה להחזיר את התהליך הזה לביצוע, אני אטען את המידע הזה מחדש. אני אטען את הערכים לרגיסטרים, אני אטען את ה-PC, וכמו שאתם רואים, את הסטק פוינטר זה פשוט אחד מהרגיסטרים לצורך העניין. בסדר? זהו, ויש פה עוד דברים מסוימים. יש פה, נגיד, אם התהליך הזה הוגבל, אפשר להגביל תהליך בכמה זיכרון שישתמש. יש עוד כל מיני סוגים של אינפורמציה שלא מפורטים פה, אבל זה סוג הדברים שמערכת ההפעלה יודעת על כל תהליך. בסדר? עד לפה אנחנו בסדר? טוב. אז מערכת ההפעלה שומרת את הרשימה הזאת בתור איזה מין רשימה. זה מה שנקרא תור עדיפויות, priority queue. אז מי שלמד פה מבנה נתונים ואלגוריתמים, יכול שלמד את זה? כן, למדתם priority queue. אוקיי, אז מי שלא למד מבנה נתונים ואלגוריתמים, אז שידע שזה רשימה מקושרת דו-צדדית, יש פוינטרים לשני הכיוונים, ולמעשה לכל אחד מה... כל דבר כזה זה PCB, זה כאילו כל אחד, לכל תהליך יש כזה מלבן, אותו מלבן שראינו פה בשקף הזה. ויש לו איזשהו מספר שבעצם מציג את הפריוריטי שלו. זה לא הבייס פריוריטי, אלא זה שקלול של בייס פריוריטי עם עוד כל מיני דברים, לפי המדיניות של הזמנון, שזה בדיוק מה שאנחנו שואפים להגיע אליו במצגת הזאת. אבל התור הזה הוא בעצם תמיד ממוין לפי אותו ערך הזה של הפריוריטי, ואז בעצם מי שיש לו את הפריוריטי הכי גבוה יהיה ראשון. אז כמו שאמרתי, הראשון תמיד יהיה במקום מוגדר מראש בזיכרון, ולכן כשיש החלפת הקשר, אז מערכת הפעלה יודעת בדיוק איזה תהליך להכניס לביצוע עכשיו. בסדר, נגיד שהערך של פריוריטי ככל שיותר גבוה זה יותר טוב, אז היא תיקח למשל את התהליך הזה כשהיא עושה החלפת הקשר. אוקיי? מה אתה אומר? כן, זה שיש לו את הפריוריטי הכי גבוה, זה מה ש... זה עיקר, אבל הדבר הזה כל הזמן ממויין, כן? זה מה שמאפיין priority queues. טוב, ועכשיו סוף סוף בואו נדבר על האסטרטגיות של הזמנון, אלגוריתם הזמנון, אוקיי? מדיניות הזמנון. בעצם כשאנחנו מדברים על מדיניות הזמנון, אז יש פה בעצם שני דברים שמערכת הפעלה מחליטה, היא מחליטה על התור, כלומר מי הבא בתור
להיכנס לביצוע, וכשהוא נכנס לביצוע, לכמה זמן הוא נכנס לביצוע. בסדר? זה שני פרמטרים שמערכת ההפעלה משחקת איתם. אז זה כאילו כמה זמן כל תהליך יישב במעבד, כמו שכתבתי, לא בהכרח אחיד לכולם. אז למשל, בווינדוס למשל, אתם יודעים שתמיד יש את החלון הפעיל, כן? זה שכרגע לחצנו עליו, אז הוא למשל יש לו קוונטה ארוכה יותר מהשאר. למשל דוגמה למשהו שמערכת הפעלה יכולה לעשות. ולגבי מי התהליך הבא שייכנס לביצוע, אז אני קודם דיברתי על זה שיש את ה-base priority, שזה משהו שאנחנו יכולים לשלוט עליו כמשתמשים. ובנוסף לזה יש כל מיני שיקולים שמתעדכנים בזמן ריצה. כן? מה השיקולים האלה שיכולים להיות? אז זה בדיוק הדברים שאנחנו נדבר עליהם. זה יכול להיות כמה זמן הוא כבר נמצא בריצה, למשל. כמה זמן צפוי עד שהוא יסתיים. יש כל מיני שיקולים שיכולים להיות. תכף אני אראה לכם את הדברים. זה יכול להיות אפילו תלוי בסוג המשתמש, אם מדובר במערכת עם משתמשים רבים. אנחנו רגילים לעבוד על ה-PC שלנו, שבו אנחנו משתמש יחיד, אבל תתארו לכם שמדובר באיזשהו סרבר עם הרבה משתמשים. במקרה כזה, יכול להיות שיש, מה שנקרא, שיש שווים ויש שווים יותר. כן? אז אם זה הסיסטם אדמיניסטרטור, יכול להיות שיש לו עדיפות, ואז התהליכים שלו ירוץ יותר מהר, למשל. כן? יכול להיות, יש כל מיני דברים כאלה. אז מה שאני אראה לכם פה, זה למשל הנוסחה שלפי הזה מחושב במערכות יוניקס, לפחות חלקם. כמו שאמרתי, יוניקס זה לא דבר אחד, זה יש הרבה גרסאות, אבל זה לפחות בגרסאות הבסיסיות של יוניקס זה היה נכון. ואני אסביר לכם בעצם את האופן שבה זה נעשה. מה שאתם רואים פה זה PJI, זה בעצם העדיפות של תהליך J בזמן I. כן, תכף תראו שזה פונקציה שמשתנה עם הזמן. בסדר? זה פונקציה שמשתנה עם הזמן. אז מה הרכיבים של הפונקציה הזאת? אז זה מורכב, קודם כל תשימו לב פה שערך גבוה יותר זה עדיפות נמוכה יותר. כן, זאת אומרת, ככל שמספר שלי נמוך יותר, זה אומר שאני יותר טוב. אז העדיפות שלי זה הבייס שלי. כן, אז שוב פעם, ככל שהמספר יותר נמוך, זה אומר שאני יותר חשוב כנראה. נותנים לי עדיפות יותר גדולה. תכף אני אדבר על החלק האמצעי. החלק האמצעי הוא חלק היותר מסובך שהוא מחושב פה. ויש גם דבר שנקרא Nice J. אני לא יודע אם שמעתם פעם על הדבר הזה. שאתם, כשאתם עובדים תחת Unix, אז אתם יכולים להגיד כמה אתם נחמדים. להכריז על התהליך שלכם. כן, אתם בעצם יכולים לתת ערך, נדמה לי שזה מ-0 עד 19, 1 עד 19, כן. אוקיי, אז הדיפולט זה שאתם מאוד לא נחמדים, ואז הערך הוא כנראה 0. אני חושב שהערך הוא 0. אבל אם אתם כותבים nice 8 למשל, אז זה אומר שהעליתם את הערך שלכם ב-8, ואז זה אומר שאתם הורדתם את העדיפות של עצמכם. אז ככל שאתם נותנים מספר גבוה יותר, אתם יותר נחמדים. כן? עכשיו, מן הסתם הייתם מאוד רוצים לתת ערך שלילי, כי מאוד לא נחמדים, אבל זה אתם לא יכולים. הסופר יוזר כן יכול, דרך אגב. אז הסופר יוזר יכול לתת גם מ-0, נדמה לי גם עד מינוס 19, אם אני זוכר נכון. וכך הוא יכול לקדם תהליכים. עכשיו, הדברים האלה הם די שימושיים. זאת אומרת, כי באמת, נגיד, אם אנחנו מדברים על סרבר שהוא משמש הרבה משתמשים, ויש לי איזה משהו שפוטנציאלית יכול לתפוס את ה-CPU להמון שעות, אז בדרך כלל חברתית מקובל לתת לזה nice, ערך nice גבוה, ואז זה רק כשהמחשב לא עמוס, רק אז התהליך שלי ייכנס לביצוע. אתם מבינים? אוקיי, עכשיו, מה זה החלק האמצעי? החלק האמצעי בעצם אומר, בעצם אמור לייצג את העומס שהתהליך שלי מעמיס על ה-CPU לפי ההיסטוריה שלו, של התהליך הזה. אוקיי, מה זאת אומרת? אני אצייר לכם את זה על הלוח. תתארו לכם שאני מסתכל על תהליך מסוים, ואני מסתכל על השימוש שלו בקוונטות האלה שאנחנו נתנו לו, אז יהיה איזשהו גרף כזה, זה יכול להיות שזה ירד, יעלה, אני יודע, משהו כזה. כן? אז לכאורה, מה אנחנו, תחשבו שהדבר הזה מחולק ליחידות זמן, כן? בצורה כזאת.
אז לכאורה שאני נמצא פה עכשיו, שאני צריך להחליט כמה CPU לתת לו, אני אסתכל על כמה הוא השתמש לאחרונה, כאילו מה, כמה הוא עומד להמיס עכשיו על המחשב. אבל הבעיה היא שאם אני רק מסתכל על הנקודה האחרונה, זה לא כל כך מייצג. כן, זה קצת כמו הגרף הזה של הבורסה, פחות או יותר, כן? אז מה עושים, אז אם נגיד אני כן רוצה לייצג, נגיד, יש, אולי יש, יש איזושהי מגמה, נגיד כל הדבר הזה נמצא, כן, אולי אני אצא, נגיד אני עכשיו המצב כזה, ופתאום היה פה איזשהו פיק נמוך, אני לא רוצה לתת רק לפי הדבר הזה, אני רוצה לתת בכלל לפי ההיסטוריה במידה מסוימת, נכון? אוקיי, אז אולי אתם מכירים איזשהו מונח בסטטיסטיקה, משתמשים בדבר הזה הרבה, מה עושים בשביל לקבל בעצם את קו מגמה, לא את הקו הזה, אלא אני אצייר את זה ב... מה? לא, סליחה, יש דבר שנראה קו מגמה, כן? נגיד הקו מגמה, נגיד במקרה כזה, הוא יהיה אולי איזה משהו כזה, כן? ופה הוא יעלה. מה שאתה אומרת זה על רגרסיה. כן, לא, רגרסיה, אבל זה רק שזה הקו הוא ליניארי. זאת אומרת, פלסטון אומר, רגרסיה לא ליניארית, כן? כן, אוקיי, בסדר. יש באמת יותר מתחת, ניקח, באופן כללי, בסטטיסטיקה הדבר הזה נקרא החלקה. זאת אומרת שיש לי גרף כזה שמשתולה, בדרך כלל עושים, מפעילים פונקציית החלקה, שזה ינסה לזהות לנו את ה... איכשהו לשקלל את ההיסטוריה שהייתה ממש לאחרונה, שזה נגיד הנקודה האחרונה, עם כל העבר. אוקיי, עכשיו הצורה שבה עושים את זה, הצורה אולי הפונקציית החלקה הכי פופולרית, זה משתמש בפונקציה הזאת שמופיעה פה על השקף, שמה היא אומרת? אני אכתוב את זה על הלוח, היא אומרת yi שווה לאלפא כפול xi ועוד 1 מינוס אלפא כפול yi מינוס 1, נכון? אני זוכר נכון, כן? yi מינוס 1. עכשיו, מה זה הפונקציה הזאת? תחשבו שאלפא זה איזשהו מספר בין 0 ל-1, שהוא בעצם אומר כמה אני רוצה להתחשב בהיסטוריה שהייתה לאחרונה, לעומת כל שאר ההיסטוריה. אז בואו ניקח למשל את שני מקרי הקצה. נניח אלפא שווה ל-0, כן? אם אלפא שווה ל-0, זה אומר ש-yi שווה ל-yi מינוס 1, נכון? תסתכלו על הפונקציה פה. כן? אם yi שווה ל-yi מינוס 1, אז איך ייראה הגרף האדום? קבוע, בדיוק. אם אלפא שווה ל-0, זה פשוט יהיה קו ישר כלשהו. כן? זה אלפא שווה ל-0. זאת אומרת שאני בכלל לא מתאים את עצמי למידע החדש. זה המקרה הכי קיצוני. זה פשוט סתם y קבוע, זה בכלל לא פונקציה של הדאטה. עכשיו, אם אני לוקח לעומת זאת yi שווה ל-1, סליחה, אלפא שווה ל-1, אז מה אני אקבל? אני מקווה ש-yi שווה בעצם ל-xi. אז זה אומר שההחלקה, איך תראה הפונקציה האדומה? כמו הגרף השחור, אז בעצם לא ביצעתי שום החלקה. כן, אז באלפא שווה ל-1, אני אקבל בדיוק את אותו קו כמו זה. זאת אומרת שלא החלקתי בכלל. כן, אז זה אלפא שווה ל-1. עכשיו, כל מספר באמצע ייתן לי רמה שונה של החלקה. בסדר? אז זה המשמעות של הדבר הזה. אז אתם רואים, מה שאתם רואים פה נבחר אלפא שווה ל-0.5. אני אומר, הנה, בוא ניקח חצי את הערך האחרון, וחצי את כל ההיסטוריה שלי. שזה בדיוק מה שכתוב פה. בסדר? זה הדברים האלה זה דברים סטנדרטיים כשמטפלים במידע כזה, שיש לו פיקים כאלה, אז זה מאוד מקובל להשתמש בדברים האלה. אז ככה בעצם אני חוזה בעצם את העומס, וככל שהעומס של התהליך הזה היה יותר גדול לפי ההיסטוריה, לפי פונקציית ההחלקה, אז אני רוצה להוריד את התדירות שלו. אז בעצם אם יש תהליכים שהם מאוד קצרים, אז הם עומדים, או שהם לא משתמשים בהרבה CPU, אז הם עומדים לקבל עדיפות גבוהה יותר. מה אתם אומרים? זה היה ברור שהסברתי? טוב, אוקיי, מי שלא יהיה ברור שיבוא אליי אחרי זה. בייס, אז בייס אתה ראית איך למשל בווינדוס אתה קובע את זה, ביוניקס גם יש איזושהי פונקציה שאתה יכול לשלוט על הבייס. לא זוכר את השם שלה, אבל יש איזושהי אפשרות לקבוע את הבייס פריוריטי. בסדר? טוב.
עכשיו, אז בואו נסתכל על עוד אסטרטגיה. אז מה שראיתם זה אסטרטגיה אחת ביוניקס. בואו נסתכל על אסטרטגיות נוספות שאפשר להפעיל, ואחרי זה, בסוף ההרצאה, אני גם אספר לכם איך, מה האסטרטגיה שמשתמשים בה בווינדוס. אז קודם כל, מה האובג'קטיב, כן? מה המטרה שלנו בעצם בפונקציית המטרה? אז יכול להיות יותר מדבר אחד, כן? זה יכול להיות, כמו שאתם רואים פה על השקף, יכול להיות כל מיני שיקולים. אני יכול לנסות למקסם את הניצולת, אני יכול לנסות למזער את התקורה, אני יכול למזער את זמן התגובה מינימלי. זמן התגובה זה מאז שנגיד לחצתי על Enter עד שקיבלתי CPU. בסדר? אז זה במשתמשים אינטראקטיביים, כמו למשל שאני כותב מסמך, אז זה הדבר הכי חשוב, כי אני לא רוצה שיהיה לי דיליי מאז שאני לוחץ על אות עד שאני רואה אותה על המסך, נגיד. כן? אני יכול לנסות למקסם את האספק, שזה פשוט מספר התהליכים שמסתיימים ביחידת זמן. עכשיו, כל הדברים האלה יש איזשהו טרייד-אוף ביניהם, כן? אז טרייד-אוף למי שלא יודע, כמוני, קוראים זה שקלול תמורות בעברית. ואני רק אגיד לכם שלמרות שזאת בעיית אופטימיזציה, זה בעצם, זה לכאורה בעיית אופטימיזציה, כי יש לי אובג'קטיב, נכון? יש לי פונקציית מטרה, אבל זה סוג של בעיית אופטימיזציה שאין לי את כל הקלט מראש. נכון? אני צריך לקבל החלטה עכשיו, אבל אני לא יודע איזה תהליך עומד להצטרף עוד שנייה. נכון? תחשבו, כי הרי המחשב לא יודע כאילו מה אני עומד להפעיל כמשתמש, ואולי זה בכלל מחשב שיש לו הרבה משתמשים. אז הוא לא יכול לדעת, אין לו את כל הקלט מראש, ולכן הוא לא באמת יכול לפתור את בעיית האופטימיזציה. עכשיו, הסוג הזה של בעיות, או סוג כזה של אלגוריתמים, שמצד אחד מנסים למצוא אופטימום, ומצד שני הם צריכים לקבל החלטות לפני שיש להם את כל המידע, זה סוג של אלגוריתם, זה נקרא אונליין אלגוריתם. יש לזה, זה שם מאוד ידוע במדעי המחשב. ולמשל, בעיית הזמנון של תהליכים שמגיעים מהמחשב, זה דוגמה לאלגוריתם קלאסי בתחום הזה של אונליין אלגוריתם. אז תכירו את המונח הזה, אתם תראו אותו בעתיד שוב. אוקיי, אז בואו נדבר על אלגוריתמי זמנון שונים. הראשון שאנחנו נסתכל עליו זה אולי הפשוט ביותר, זה first come first serve או FIFO, כן? first in first out, אותו דבר. הרעיון הוא שהתהליך הראשון שמגיע הוא זה ש... זאת אומרת, בעצם זה לפי הסדר, פשוט עומדים בתור רגיל. אוקיי? עכשיו, בוא נדבר בעצם על הבעיות באלגוריתם כזה. כן? הבעיות כתובות על השקף. אבל קודם כל זה ברור שאם אנחנו עושים דבר כזה, אנחנו לא יכולים לצפות לרציפות מדומה, נכון? כי יבוא תהליך כבד, אז הוא ישר יגמור את הכל. עכשיו, נניח אפילו שזה לא מחשב שבכלל, זה לא תהליכים שבכלל מציגים משהו על המסך, אני לא רואה אנימציה, אז אולי הרציפות מדומה פחות חשובה. עדיין יש לזה חסרונות לתהליך הזה. הוא לא מייצג שום הוגנות במידה מסוימת, במובן הזה שהתשומת לב שאני מקבל היא פרופורציונית לעומס שאני מעמיס על ה-CPU. כן? זאת אומרת, אם אני משתמש כבד, יש לי תהליך שלוקח שעתיים, אז אני אקבל שעתיים, כאילו זה, כל מה שחשוב זה מתי הגעתי בתור, זה בכלל לא חשוב העומס שאני עומד להעמיס על ה-CPU. נכון? אז יש, אנחנו רואים שיש הרבה בעיות עם השיטה הזאת. אוקיי, אז אולי נשתמש בגישה אחרת שנקראת shortest job first. מה זה אומר הגישה הזאת? טוב, קודם כל, יש... תכף אני אדבר על הבולט הראשון, שיכול להיות פה מוסדר או לא מוסדר. סליחה רגע. יכול להיות מוסדר או לא מוסדר, תכף אני אדבר על זה. אבל מה המשמעות של shortest job first? הכוונה היא שתהליך בעל יתרת זמן ריצה מינימלית הוא זה שנכנס לביצוע עכשיו. אוקיי? זה אומר ש... מגיעים תהליכים, הסדר שבו הם הגיעו בעצם לא חשוב. מה שחשוב זה כמה זמן זה עומד לקחת. אוקיי? טוב, יש פה בעיה שאנחנו נדבר על זה, כאילו זה שזה לכאורה
זה אפשרי רק אם יש לנו איזושהי דרך לנבות את זמן הריצה, כן? כי אחרת אני לא יכול להפעיל אסטרטגיה כזאת. אבל נניח רגע שפתרתי את זה, נניח שיש לי איזושהי דרך לחזות על סמך נגיד ביצועי העבר של אותו משתמש או משהו כזה, עדיין אני יכול להפעיל פה בעצם שתי אסטרטגיות שונות. אחד זה לעשות SJF, כן, Shortest Job First, שהוא מוסדר, ואחד שזה לא מוסדר. אוקיי, מה זה יהיה מוסדר, SJF? אבל מה הופך את זה למוסדר? אם אני ממיין אותם מראש, טוב, אבל אם אני ממיין אותם מראש ומכניס אותם לפי הזמן ביצוע, זה עדיין לא פריאמפטיב, נכון? זה עדיין לא מוסדר, אני עדיין לא הפסקתי מישהו באמצע. השאלה היא בעצם מתי אני עומד להפסיק מישהו באמצע. אז זה לא באמצע, אם זה רק שהוא מסיים. כשתהליך קטן נכנס, תתארו לכם שאני מכניס את זה שיש לו הכי מעט זמן שנותר, אני מתחיל לבצע אותו, ואז מה? פתאום, בדיוק, ואז פתאום מגיע תהליך אחר שהוא קצר ממנו. קצר מהזמן שנותר לך. אז במקרה כזה אני רוצה להפסיק אותו ולהכניס את החדש. אז זה יהיה preemptive SJF. אוקיי? והגרסה שהיא לא preemptive זה ברגע שכבר נכנס לביצוע, אז נשאר שם עד הסוף. כן? עכשיו, ברור שגם בשתי הגרסאות האלה צריך להבין שזה בוודאי לא תומך ברציפות מדומה, כן? אין לנו שום סיכוי לקבל את זה בצורה כזאת. שתי האסטרטגיות שראינו עד עכשיו, SJF ו-FCFS, הם שניהם בעצם גרסאות של תור עדיפויות במובן מסוים, כן? זאת אומרת, או של זמנון עדיפויות. זה בעצם רק אני נותן את העדיפויות לפי קריטריונים שונים. כן, ב-FCFS אני נותן את זה לפי זמן הגעה, ב-Shortest Job Fair זה לפי זמן שנותר לביצוע. בוא נעשה דוגמה שמשווה את שתי האסטרטגיות האלה. אז תניחו שיש לנו את פי 1, פי 2 ופי 3, זה הזמני ריצה שלהם, כן? אתם רואים, הזמן ריצה פה זה 24, 3 ו-3, אוקיי? עכשיו, בואו נסתכל על הזמני המתנה, כן? אז הראשון, פי אחד שהוא מגיע, הוא לא ממתין, נכון? כי הוא נכנס ישר לביצוע. לעומת זאת, פי שתיים, כמה הוא ממתין? הוא ממתין 24 שניות, נכון? ופי שלוש ממתין 27 שניות, נכון? אז הזמן המתנה הממוצע הוא, תעשו סכום של זה ותחלקו בשלוש, הזמן המתנה הממוצע הוא 17, זה היה מילי סקנדס, לא סקנדס, בסדר. זה היה 17 מילי סקנדס. אוקיי? עכשיו, אם אני אקח את שלושתם ואני אפעיל עליהם את SJF, אז הוא יפעיל קודם את פי 2, אחרי זה פי 3, יש להם במקרה הזה אותו זמן ביצוע, ורק בסוף את פי 1. אז מה זמן ההמתנה עכשיו? הרבה יותר קטן, נכון? כי הראשון באמת לא ממתין, השני ממתין 3, והשלישי ממתין 6. כלומר, שיניתי את מדיניות הזמנון, ובעצם מזערתי בצורה כזאת את זמן ההמתנה. אוקיי? אז רק שתדעו שקיים משפט שאומר שמבין כל המדיניות שהן non-preemptive, המדיניות שמביאה למינימום זמן המתנה ממוצע זה SJF. בסדר? יש כזה משפט ידוע. זה רלוונטי גם אם תעבדו כמנדסי ייצור ותרצו להחליט על איזה סדר להכניס עבודות למכונה, זה בדיוק אותו עיקרון. כן? לפי איזה סדר להכניס אותם למכונה, אם אתם רוצים למזער את הזמן המתנה הממוצע, תעבדו לפי SJF. אוקיי? הנה, תסתכלו את ה... זה עוד פעם דוגמה של SJF. פה יש לנו פי 1, פי 2, פי 3, פי 4, בסוגריים כתוב את הזמן ביצוע שנותר, כן? 6, 8, 7 ו-3. אז אם אנחנו עושים את זה לפי SJF, כן? אז אנחנו נבצע את זה לפי הסדר הזה. אנחנו נעשה קודם את פי 4, כי פי 4 יש לו זמן ביצוע הכי קטן. אחרי זה פי 1, פי 3 ופי 2. אז אם תחשבו את זה, אז אתם, אם תחשבו את זמן ההמתנה הממוצע, אתם תראו שזמן ההמתנה הממוצע הוא 7 מיליסקנדס.
כן? זאת אומרת, אני מקווה שאתם, שזה לא קשה לכם לחשב את הדבר הזה. עכשיו, לעומת זאת, איך אנחנו יכולים לחשב את הזמן המתנה של first come first serve? זה כמובן תלוי בסדר שבו הם באו. בין השאר, הם יכולים גם לבוא בסדר הזה, נכון? אבל אם עושים ממוצע על כל הסדרים האפשריים, עושים את החישוב הזה, אז מגיעים לזה שזמן ההמתנה ממוצע הוא 10 מיליסקנדס בערך. כן? אז שוב פעם, זה רק מראה שעל סמך המידע של הזמן של הביצוע, אם אני עושה את זה לפי ה-SJF, אני מקבל זמן המתנה ממוצע מינימלי. בסדר? כן. השאלה, טוב, אני אחזור לשאלה, כי אני לא יודע באמת אם שומעים אותך. מה זה משנה לי זמן ההמתנה, אם אני במילא יודע שזה ייקח אותו זמן הביצוע? אבל זה לא נכון. כי מה אכפת למשתמש? למשתמש לא אכפת כמה זמן התהליך היה ב-CPU. למשתמש אכפת כמה זמן זה לקח מאז שהוא לחץ על Enter עד שהתוכנית הסתיימה. וזה כולל גם את זמן ההמתנה. נכון? אז אני בפירוש רוצה למזער את הזמן הזה. נכון. אני מסכים איתך לגמרי שזה תלוי בתוכנית שלך, שאם היה לך מזל והיית ראשון, אז אתה מעדיף FCFS. אבל אם אנחנו שואלים על איזה מדיניות מערכת ההפעלה רוצה לעשות, אז מערכת ההפעלה היא נגיד לא מעדיפה דווקא אותך, נגיד היא רוצה להתייחס לכל היוזרים כשווים, אז במקרה כזה יכול להיות שהיא תפעיל דווקא את השיקול שהיא רוצה למזער את זמן ההמתנה. בסדר? כל הדברים האלה בפועל הם לא רלוונטיים למערכות הפעלה, כי אף מערכת הפעלה שאני מכיר לא משתמשת בדברים האלה, כי כל מערכות ההפעלה, בטח ב-30 שנה האחרונות, כן רוצות ליצור את ה... כן, לתמוך בריבוי תהליכים. נגיד, מערכות הפעלה יותר ישנות, הן אולי לא תמכו בריבוי תהליכים במובן שאנחנו מבינים אותו של ליצור רציפות מדומה. אבל זה שימושי, כל האלגוריתמים האלה זה שימושי גם לא רק למערכות הפעלה, כמו שאמרתי, זה גם רלוונטי לפס ייצור, אז זה הזדמנות ללמוד את הדברים האלה. בוא נדבר, זאת אומרת, דיברנו על כמה ש-SJF הוא טוב, אז יש גם חסרונות ל-SJF, בנוסף לזה שהוא לא נותן לנו רציפות מדומה. אם אנחנו משתמשים בפריאמפטיב, כן, ב-SJF מוסדר, אז מה שיכול לקרות זה שתהליכים ארוכים בעצם כל הזמן ידחפו לסוף, נכון? כי כל הזמן כאלה קצרים ידחפו לפניהם, נכון? זה כמו, נחזור למשל התור בבנק, תתארו לכם שאני אסדר את התור לפי מי שיש לו סידור יותר קצר, אז כל הזמן ידחף מישהו לפניכם, שיגידו, אוקיי, לי יש רק שאלה, כן? ככה לעולם, האלה הארוכים לעולם לא יגיעו לביצוע, נכון? אז אנחנו רוצים איכשהו לפתור את זה. אנחנו לא רוצים שתהיה אפשרות שמישהו, אפילו באופן תיאורטי, ימתין לעד. אז אפשר לעשות את זה. למשל, יש פה למשל מדיניות, תסתכלו למשל על הדוגמה הזאת של המדיניות הזאת, שאומר, אוקיי, אני אשקלל את כמה זמן אני כבר נמצא בתור, בתוך התהליך. עד עכשיו דיברתי רק על זמן CPU שאני עומד לקחת, נכון? זה היה השיקול שלי ב-SJF. עכשיו אני אחלק את זה באחד ועוד כמה זמן אני ממתין חלקי K. מה זה אומר? זה אומר שככל שאני ממתין יותר, הערך הזה כולו יקטן, נכון? אז בעצם מי שממתין יותר, אז המספר שלו קטן, ואז בסופו של דבר הוא חייב בעצם להיכנס לתור. יעם זה יחידת עיבוד מרכזי, זה תרגום של CPU, כן. בסדר? ה-K הזה פה שאתם רואים, זה K זה פשוט קבוע שאפשר, זה פרמטר של האלגוריתם הזה, אני יכול לקבוע אותו גבוה או נמוך, לפי כמה שאני רוצה שיהיה משקל לזמן ההמתנה בתור. אוקיי? טוב, בואו נעשה עוד מדיניות אחת. המדיניות האחרונה שאנחנו נלמד להיום זה מדיניות שנקראת ראונד רובין. מה זה ראונד רובין? זה בעצם מחלקים את הזמן לקוונטות קבועות, זה הקוונטום הזה,
ובעצם, תחשבו על זה שזה בעצם כמו ה-first come, first serve, כאילו ראשון מגיע, ראשון נכנס, אבל בגלל שיש קוונטה קבועה, אז אחרי שמסתיים את הקוונטה, אז אתה חוזר לסוף התור. כן, זה ראונד רובין. אז בעצם אפשר עכשיו להסתכל על זה כמו על איזה מעגל כזה. בוא נניח שיש לי כבר כמה בתור ולא נכנס אף אחד, אז הוא פשוט יעבור פה במעגל עד שמישהו מסתיים, אז הוא כמובן יוצא מהתור. בפועל יכול להיות שבמהלך המעגל הזה יכולים להיכנס חדשים, אז הם תמיד נכנסים לסוף התור. בסדר? אז זה נקרא ראונד רובין, ואנחנו תכף נשווה אותו לאחרים. כן. PCB זה ה-Process Control Block, אנחנו דיברנו על זה, זאת אומרת שזה כאילו, זה הרשימה שלה. אני מתכוונת, אם אנחנו עכשיו מריצים את זה, כן. נכנס אחד חדש, אז כן. בפעם הבאה שהוא ירוץ, קודם החדש ירוץ, ואז ה-PCB, נכון? אם מישהו, נגיד מישהו נמצא פה בביצוע, כן. אז התור הזה נשמר, אם עכשיו מישהו נכנס, הוא נכנס לסוף התור, התורה לא לתחילת התור. כן, אז הוא אומר שפעם, כן, אז פעם הבאה המעגל יהיה יותר גדול, אלא אם כן, כמובן מישהו סיים בדרך באמצע, בסדר? טוב, אנחנו את זה כבר נעשה שבוע הבא.